אהלן וברוכים הבאים לעוד פרק בעונה השנייה של חי בסרט. בואו נדבר על סרט אחד מקסים שמשחק כרגע בקולנוע, ושלושה סדרות מהנות ואו מצוינות ואו גם וגם. תודה רבה לכל מי שמקשיב לי שבוע אחרי שבוע, כל מי שבחר להצטרף ליוטיוב על ידי סאבסקרייב או מקשיב לי לפודקאסט באפליקציה שלו. בואו נמשיך את הדיאלוג, את הפידבקים, ותודה רבה לכל קוני הקפה באתר של הפודקאסט. יאללה, בואו נתחיל. הסרט הראשון הוא My Old Ass. אני לא יודע איך לתרגם את זה לעברית בכלל. מה קורה בסיפור? נערה, שמה אליוט, בת 18, רוצה לחגוג ביער עם שתי חברות שלה. הם לוקחים סמי הזיה, משרום, ובמהלך הטריפ שהיא מקבלת, היא מקבלת ויז'ן של היא עצמה 20 שנה, פחות או יותר, מבוגרת יותר. והיא נותנת לה כל מיני עצות לגבי החיים עצמם, איך להתנהג למשפחה, לשים לב לאח שלה, לשאול יותר שאלות, וחשוב מאוד להיזהר מבחור בשם צ'אד. כמובן שבסצנה הבאה היא מכירה בחור בשם צ'אד שיושב ואוכל ארוחת צהריים עם ההורים שלה והאחים. אז כאן מתחיל הסיפור. אז כן, זוהי קומדיה רומנטית. סיפור התבגרות, coming of age של ילדה בת 18 ליד אגם מקסים בקנדה. נדבר טיפה על הפרטים הטכניים של הסרט ובסוף אספר לכם מעט יותר דברים על מה אפשר לצפות כמוסר השכל. הסרט הזה נכתב ובוים על ידי מייגן פארק. היא מולטיטנט מקנדה, עושה הרבה דברים, שיחקה בהרבה דברים. תמיד אני אוהב לראות מישהו שכותב ואז מביא את הסיפור שלהם למסך הגדול. את המוסיקה, לא משהו יוצא דופן, בהחלט לא מוסיף במיוחד, אבל לא גורע, כתב בעלה, הכל נשאר המשפחה. את הסרט הזה, הכסף, הגיע מחברה בשם Indian Paintbrush. אני מחבב את הסדרה, את החברה הזאת, כי היא שמה דגש על קומדיות, דרמות עם אפקט רומנטי, כזה או אחר. הם עשו סרטים כמו The Isle of Dogs, שאני מקווה שראיתם, Seeking a Friends for the End of the World, גם סרט נחמד מאוד, ולפחות סרט אחד של וס אדרסון. אז זה בהחלט נחמד, וכשראיתי שהם המפיקים מבחינתי זה היה מין תג איכות שיכולתי להתחבר אליו. למזלם, את הסרטים קטנים יכולים להישאר סרטים קטנים, במקרה הזה הם הצליחו למצוא חן בעיני MGM, שהיום זה אמזון, שזה אומר הרבה ערוצי הפצה גלובליים מטלוויזיה ועד בתי קולנוע, הכל למעשה פתוח לפניהם. אפשר לסכם את זה בגם אם לא תקשיבו לפודקאסט ולא תדעו שהסרט הזה קיים, הסרט הזה מהר מאוד יגיע קרוב מאוד אליכם ולא תוכלו להישאר אליו אדישים. שתי שחקניות שחובה להזכיר, אחת היא מייזי סטלה, שחקנית צעירה, היא גם זמרת כי גדלה במשפחה מאוד מוזיקלית, היא שיחקה בתוכנית טלוויזיה אחת ופה זה לדעתי, להבנתי, זה תפקיד הדיביוט שלה. ולצידה משחקת, או לא משחקת, מופיעה בתפקיד עצמה ופשוט תמיד עושה עבודה מצוינת, אודרי פלאז'ה. אנחנו מכירים אותה בעיקר מפארקס אנד רקס, אבל זה לא רק זה. היא משחקת בסרטים וסדרות נוספות, היא גם מפיקה בעצמה. לדעתי היא יכולה לשחק רק את עצמה, אבל על זה היא מקבלת את הפרסים, את ההזדמנויות שלה, וקריירה נפלאה. אני לא ראיתי אותה עושה משהו אחר חוץ מלהיות היא. מה שמעניין, כי חלק ממה שמאפיין אותה זה anxiety שלה מקהל, קצת אפילו מסביר חלק מהתנהגות שלה מול מסך, ולגבי הבעות הפנים שלה בגיל 20 היה לה שבץ שהתגברה על זה והכל בסדר, אבל גם אם חושבים טיפה על איך הכרנו אותה ואיזה דמות היא משחקת, זה לדעתי אפילו מסתדר. אם אתם לא סגורים לגבי אודרי פלאז'ה ואתם תקועים על פארקס אנד רקס, אז יש גם את הסרט, את הסדרה The White Lotus וגם Emily the Criminal, שם היא הכוכבת ועושה את הכל. דרך אגב, אפתח סוגריים,
אם אתם מסתכלים על Parks and Recs בתור תחרות ל-30 Rock או Friends, אתם קצת מחמצים את הנקודה. ה-Parks and Recs זה קומדיה פוליטית, מאוד אפילו. אז תסתכלו טיפה על זה, תחשבו לתת לזה סיכוי נוסף אם טרם ראיתם את זה. אוקיי, בסרט הזה גם מייסי סטלה וגם אודרי פלאז'ה עוזרות לקדם self-discovery, והילדה מייסי סטלה עושה שם בהחלט דיסקאברי של עצמה, מהעדפות שלה לגבי בנים בנות ויחסים עם המשפחה, sexuality, זמן שעובר והבנה, regrets and second chances, לא יודע איך להגיד את זה בעברית בצורה טובה יותר. אז אם אתם מחפשים, סיפור שהוא מעורר מחשבה, נוגע בנימים הנכונים, סיפור על התבגרות, מציאה של המקום שלך, שלך, שלכם בעולם, אז אני חושב שזה בהחלט הסרט מתאים לזה. ציטוט מהסרט שהוא מופיע בכל מקום, קשה למצוא ציטוטים אחרים, אולדר אליוט, אותה אודרי פלאז'ה אומרת, left boob, one cup smaller than the right, and no, it never catches up to the right. But honestly, you get used to it, and it's okay, guys cannot really tell. Girls can. סיכום, בנים, בנות, תפיסות, מה חשוב, מה לא חשוב. קיצור, סרט הזה מקבל אצלי את הציון 2/4, matinee experience, a decent, even fun, אבל not groundbreaking film, casual enjoyment, בלי אימפקט גדול מדי, אבל בהחלט, בהחלט מענה, שווה את האקסטרה אפרט, והייתי מציע לא לדלג עליו. אוקיי, בואו נמשיך. רגע, מה, עוד קומדיה רומנטית? אז כן, עוד קומדיה רומנטית, פיקחית לחלוטין. הסדרה נקראת Nobody Wants This. זו סדרה שלוקחת מבט מעניין על קומדיות רומנטיות, אבל עם הרבה הרבה כימיה והומור מאוד מסוים ומאוד מיוחד, שקצת אפילו קרוב לבית, כי יש שם הרבה הומור יהודי. משחקת שם קריסטן בל, תכף נדבר עליה, ואדם ברודי, תכף נדבר גם עליו, והסדרה עוקבת אחרי ג'ואן, שהיא אגנוסטיק, יש לה פודקאסט בנושא יחסים וסקס, שהיא מכירה את נועה, שהוא רבי, רפורמי, אבל רבי. שני אישויות מאוד מאוד חזקות שמצליחות למצוא דרך להישאר ביחד, פרק אחרי פרק, צ'אלנג' אחרי צ'אלנג', כל אחד מהמצבים שהם נפגשים בהם, מעלה סימני שאלה לגבי האמונות שלהם או חוסר אמונות שלהם, ומצליחים תמיד למצוא, לחפש ולמצוא common ground לשניים, וזה מאוד מאוד נחמד. משחק שם גם אחיו של אותו רבי, הוא אותה דמות שלא הפסקתי לדבר עליה בוויפ, תחזרו כמה פרקים אחורה, גבוה מעצבן, obnoxious, ועדיין שחקן נפלא נפלא. אז קומדיה רומנטית עם מחקר של אהבה ואמונה, דיאלוגים נפלאים, דמויות שקל מאוד להתחבר עליהם, לשניהם בכל רגע נתון, אין נכון ולא נכון, אין טוב ורע, זה פשוט סיפור שהוא מקסים, נוגע ללב, מרגש לפעמים, מצחיק כמעט תמיד, ואתה תמיד רוצה שהזוג הזה יצליח וינצח ויישאר ביחד, בלי לספר איך זה נגמר. אז קריסטן בל משחקת את ג'ואן, היא המציאה, לא במרכאות אפילו, את ורוניקה מרס, והיא כיכבה בגוד פלייס, וכל דבר שהיא עושה הוא מקסים ומאוד מאוד נחמד. ברמה האישית היא שלה, היא הייתה אחת מהראשונות שדיברו על emotional challenges ו-PTSD וכל מיני דברים של הנפש ושל הלב. זה לא משהו מגדיר אותה, אבל זה בהחלט למי שעוקב אחריה מקרוב ואחרי הקריירה, זה בהחלט מוסיף נקודות. לידה משחק, כמו שאמרנו, אדם ברודי. אנחנו הכרנו אותו בתור בחור צעיר יהודי מלוס אנג'לס, משפחת עשירים. שוכח מה שם הסדרה, אבל הוא בהחלט התחיל קריירה לפני הרבה זמן. מבחינתנו, בארצות הברית, הוא זה שהמציא את המילה קריסמיקה.
כי הוא תמיד רצה לחבר בין קריסמס לחנוכה. אז אצלנו, קריסמיקה, רשום על שמו. 10 פרקים בנטפליקס, מתחיל, נגמר, יפהפה. תגידו לי מה אתם חושבים. לסדרה הבאה נדרים מעט לפלורידה, לקיז. הסדרה נקראת Bad Monkey. הסדרה מוגדרת בתור Dark Comedy Thrilling Mysteries, אני מאוד מאוד מסכים, אבל יותר מזה, שם דמויות שהן בלתי נשכחות. המחבר, כשכתב את הספר, חשב שהדמויות שלו הן קווירקי וויטי, וזה בהחלט עזר לבחור את השחקנים הנכונים, תכף נדבר על זה. הסיפור עוקב אחרי דטקטיב לשעבר בשם אנדרו ינזי, שבמקרה מגלה משהו שלא מוצא חן בעיניו, מקבל משימה קטנה שלא הולכת כמו שהוא תכנן. הוא יוצר קשרים עם אשת מעבדה בפלורידה, והוא מתחיל לחקור מה באמת קורה שם. הכתיבה מאוד חכמה, הדמויות מתוחכמות, הטקסט נראה כאילו נכתב במיוחד עבור דראם רולס וינס ואן. שחקן שאם אתם ראיתם סרטים שלו בעבר, אתם יודעים כמה הוא שנון, מהיר, on his feet, מאוד שחקן שקל מאוד להיות בן או בת הזוג שלו לדיאלוגים שנונים. אליו מצטרפת נטלי מרטינז, אנחנו מכירים אותה מסרטים קודמים, אבל לא מסדרה מסוג כזה, שם היא צריכה להיכנס לנעליים טיפה שונות, היא עושה את זה בצורה חריפה ומדויקת, בהחלט הנקסט קראש של הרבה מאיתנו על הדמות שלה ועל השחקנית עצמה. אז אני מסכם את זה ככה. יש שם ויילד רייד של סספנס, של צחוק, קצת אבסורדיטי, אבל לא אבל, וזה מה שעושה את הסדרה הזאת נפלאה, מי שאוהב סרטים וסדרות מהסוג הזה. אז Bad Monkeys, לא להחמיץ. הסדרה האחרונה שדבר עליה נקראת שוגון, כולם דיברו עליה, היא כבר קיבלה את כל הפרסים שהיא יכולה וכנראה עוד לא הסוף. אני רק אזכיר משהו אחד, אני מאוד אוהב historical fiction, שלוקחים סיפור שהוא לא אמיתי ומשלבים אותו עם דברים אמיתיים שקרו באותה תקופה. למשל סיפור על הפעם היחידה הייתה אפיפיור שהיא אישה, או The Other Bullion Girl, ויש עוד הרבה הרבה הרבה. אני מאוד אוהב את החיבור של עולם ישן עם סיפור חדש שעוברים ביחד מאוד מאוד יפה, וככל שהתקופה יותר עתיקה, החופש ליצור הוא גדול יותר, כי יש פחות דברים לתקן ופחות דברים שאנשים יודעים רק כי הם יודעים. לפעמים בחלק מהסיפורים והסדרות שהם historical fiction, האימג'רי, הנוף, הצילום, המוסיקה יכולים להסתיר סיפור מצוין. ולפעמים גם יצירה מדהימה של ויז'ואל וסאונד מוסיפה רק קצת, כי הסיפור עצמו הוא מאוד מאוד חזק. ולטעמי זה מה שקורה בשוגון. הסיפור הוא אחד הסיפורים המקסימים ביותר, אם תקראו טיפה על איך הוא נכתב, על ידי מי, על מה מבוסס, יכול להיות שזה יתחבר לכם אפילו טוב יותר. הסיפור הוא כל כך טוב, הדמויות כל כך מורכבות, המשחק כל כך מדויק, שהאימג'רי שהוא בהחלט פאר היצירה פשוט היה נראה הגיוני. והשילוב בין כל הדברים האלה ביחד עושים את הסדרה הזאת פשוט אחת מהטובות שראיתי הרבה הרבה זמן. רציתי להוסיף ציטוט של אחד מהדמויות שם, הוא אומר, "Wars are meaningless unless you win." ואולי זה זמן טוב להשאיר את זה בזה. אוקיי. הגענו לסוף, דיברנו על הסרט My Old Ass, על הסדרות Nobody Wants This, Bad Monkey ושוגון. מקווה שנהנתם, ניפגש פעם הבאה. ביי.